ההורים קראו לי רועי, באלף. על שם הרעיה קוק כדתיים, ועל שם באר אגר וישמעאל כשמאלנים, ובעיקר על שם תביטו בי. מה אתם רואים? כל זה כבר כתוב על הפנים, נמניתי עם הנימולים, נמנעתי מלנקוט מילים שלא הולמות מותר נימה של בן אדם מבהמה, שלא יגידו מה זה, איך אתה נשמע ועוד בחור חובש כיפה, באמת בושה. הרי בושלת בנפרד כמו פונדו מסטייק טרטר, רחוק מכל הגירויים, בחגבי חינוך נסתר, נסתתמו למענך מעיינות של חול וחט כדי להגן על תומתך, אז איך זה באת לשחט כל בשר במבול מבלבל של מילים שלהם, בהמיה השאולה מהמולות זרות? רוטציית עולמות היא פגם, זהות צריך לראות, כך למרות שהניזר כולם בקיאים בי בפרוטרות, רוטנים לעברך אם אתה חי על הגדרות, רוטמים איש איש לעגלתו, מגזר מושכות הלבוש מוסרות, אם היא ריקה או מתפקעת, רק שלא ידהר חופשי. הביטו כאן, בקצה ראשי, קרקפת דלא נח, זה אזיק או נס מונף? מדליה או שלשלת? ביני לבין קוני או שסתם הרמתי שלט שכולם ידעו מיד אני בצד של הטובים, לא חורג מהטבים, אומר ברשות לכהנים אחרי ותארם בעבודה, אומר בנים יגיע כבר. הרי לשם כך זה נועד, לא לחלוקה החמימה מלצרנו ומילנו. בתווך יש חומה, בתוך אולפנות לרוב נערות באלפים סורגות אותה אט אט. עין עין, לבנה על לבנה, כך שכל עין ניחנה בכוח לבחינת כליות ולב. ומבטם בי הכובל והעולב, שיודע מי אני מתוקף שום דבר. העיקר שנחלק, מי מלגו ומי לבר, מי ישלב, מי יתייסר, מי צחור מצפון ומי אשם, מי נשטפון אונזרה ומי להשם אליי. לכולכם יש גלי. כבר מהיקף המכסה, מתבונן מנוסה, יכול להסיק בדיוק מעמדותיי לגבי מקווה, פפרוני וריבונו של עולם. ברגע שעליתי ככה, תם כבר ונשלם רוב מה שיכולתי להגיד. אז לא, זו לא חדווה איקונוקלסטית, לא תשוקת ניתוץ פסילים, לא רוצה ניתוח פלסטי לסימן של התפילין, לא ביקשתי להסוות את מלחמות היהודים, אני רוצה להיות שומר מצוות, אך למה במדים? תנו לי בלעדיה מכאן ואילך, להשליך אותה ממני כסעיר המשולח, אדוני מלך, אדוני מלך, הנשם מלך, והגוף. למה שיסגיר? למה שנגיר זהות ממצח כמו זהה? גירה בעיניו של השטן אשר שעה לתכנוני העצלנים שהשיחה ממעל לכוחם והעניק להם דרכי קיצור אילמות. הנה, הנה ואשמות. ומה עכשיו? יותר טוב? יותר חופשי? אבל אם הרי שניהם דגלים, האם וגם הבלי, אם אפשוט בגדיי יהיה עירום, לא סתם נטול חולצה, וסומבררו אם נוצה או שק ואפר, הם לא אופציה בינתיים. הביטו בי עכשיו בפדחת נקייה, אני פחות ברור, פחות שקוף, פחות מובן, את הגאדג'ט המגניב של גם וגם או לא ולא, עוד משווקים לצערי בעיקר לפי גוון, ואני מלודג' ודי לבן. אז ברוך הוא וברוך שמו, שישאיר בין הרווחים, לפחות את הבשורה ש... ילדים הם נמוכים, אז כשאני שלוש אמות ועוד שישה טפחים, הם לא רואים מה יש למעלה. מוכרחים לשאול ולפעור בין לבני חומת ההבל, חרכים.